אבא יקר ואהוב, אבא גדול הגדולים, נצח נצחים, כל יכול, אתה אבא שלנו. אין אב רוצה להראות לבנו, אתה כל כך אוהב, כל כך שומר, שם את ידיך מתחתנו. אנו לא מבינים מה מעשיך, מה גדולותיך, מה רוממותיך, איך נבין, איך נדע, הכל נסתר מן העין. אבל אתה אבא, תמיד איתנו, גם בכאב, גם בחושך, גם באור, גם בשמחה, כל מקום אתה איתנו. תודה שאתה אבא שלי, תודה שבחרת בי להיות בן של מלך. יהודי זה זכות לנצח, לא ליום אחד. תודה הקדוש ברוך הוא, אין לי יום שאני לא אומר לך תודה על זה שהכנסת אותנו לכספת שלך ונתן לנו הוראות בדיוק איך לקחת את כל היהלומים והאוצרות, תורה מלשון הוראה. תודה אבא. אין צדיק וטוב לו, יש רשע וטוב לו. צדיק לא יכול לקבל את הטוב שלך בעולם הזה. כמו שילך צדיק ירצה לקנות חלב מיהלום ששווה $10 מיליון, מה יגידו לו? תודה אבא, אתה יודע את הכל. מחכה לנו כאלה מתנות שאנחנו לא יכולים להבין ולהשכיל בשכל האדם. הכל סתום, הכל נעלם מן העין, כל המסכים הבדילים ביני וביניך. הקדוש ברוך הוא, תאיר אורך, שבור את כל המסכים המעלימים מאיתנו, שנוכל לפעס אותך אבא, שנוכל לרמם אותך עוד, שנדע בדיוק מה אנחנו עושים, שהכל יהיה באהבה, בשמחה, באחדות, ויראה שלמה לנצח, לנצח את כל המלחמות בזכותך הקדוש ברוך הוא. אתה אבא שלנו, מתחילת הבריאה ועד סופה תמיד ניצחת לנו, תמיד הרמת אותנו, תמיד חיזקת אותנו, תמיד נתת לנו, אף פעם לא היה חסר לנו. מודה לך הקדוש ברוך הוא משורש נשמתי על האהבה והחן והכבוד והשמחה והאהבה שאתה נותן בי וכל אחד מאחד מעם ישראל.